החלוצים הטובים בארץ, לא הצליח העירוני אשדוד להשיג ניצחון ראשון על הפועל באר שבע. אמיר תורג'מן בהזדמנות טובה לא מצליח להכניע את שאול צמג'ה המצוין, ורן חפיף לא מגיע לכדור, ושוב שאול צמג'ה דוחק לקרן. הזדמנות טובה מאוד לעירוני אשדוד, אולם אמיר תורג'מן, החלוץ הטוב של הקבוצה, לא מצליח להפקיע, ועדיין 0-0. עירוני אשדוד, 11 משחקים ללא ניצחון, מאז הניצחון הגדול על מכבי חיפה, מחפש את ניצחון ראשון. אלון מזרחי, שנשמר היטב על ידי דימיטרי גורמן, הצליח לחמוק ממנו רק פעם אחת, הוא כמעט קבע שער, אולם שוב, שאול צמג'ה, עם עזרה מהקורה, מנע ניצחון. עירוני אשדוד, יחד עם אלון מזרחי, יאלצו לחפש ניצחון בשבוע הבא על ביתר תל אביב.